אנחנו מאמינים באמרה שאם אנחנו נשמור על הסביבה, הסביבה תשמור עלינו. כעיר פריפריאלית אתם מוכיחים לא רק בנושאי איכות סביבה וניקיון, אלא בכל מעגלי החיים שאפשר להיות בפריפריה, אפשר להיות מצטיינים, אפשר להיות מובילים, אפשר להיות הכי טובים שאפשר. מי אנחנו? יום זה מהווה את אחד המפעלים הסביבתיים הגדולים בעולם. כ-35 מיליון מתנדבים ב-120 מדינות, ואתם מצטרפים אלינו. באנו כדי לנקות את היער ואת הנחל, כדי שלא יהיה לנו זיהומים וריחות, שנוכל לטייל פה ושיהיה לחיות טוב, כדי שיהיה לנו עולם, סביבה נקייה ועולם טוב יותר. אנחנו נמשיך בעיר עפולה ביחד איתכם התלמידים וביחד עם כל התושבים לשמור על הסביבה שלנו נקייה, יפה, אסתטית, מזמינה ונעימה לכולנו. אנחנו רוצים לומר לכם ילדים שיש לכם עיר מדהימה שמכינה את העתיד שלכם, והכל מתחיל בניקיון. ותזכרו שהיום הזה הוא יום של מבצע, אבל אתם צריכים לשמור אותו כל השנה.